מספר הפליטים בעולם נמצא בסיאו מאז מלחמת העולם השנייה. כך פרסמה סוכנות לפליטים של האום לרגל יום הפליט הבינלאומי, שצוין ברחבי העולם ב-20 ביוני. בהודעה שהוציא ארגון אמנסטי, נמסר כי מועצת הביטחון של האום נכשלת כישלון חרוץ בשמירה על שלום וביטחון בינלאומיים. בהקשר של המשבר בסוריה, אותן המדינות שחסמו כל פעולה משמעותית, תרמו הכי מעט כסף לסיוע לפליטים. רוסיה תרמה 0.3% מסך הקרנות ואילו סין לא תרמה דבר. דווקא המדינות המתפתחות נושאות בנטל העיקרי של המשבר. ב-2013 ירדן, לבנון וטורקיה קיבלו למעלה מ1.5 מיליון פליטים מסוריה לבדה. בישראל התקיימו ביום הפליט מספר אירועים, ביניהם אירוע במתקן חולות, שם ממשיכה מחאת הכלואים. בתל אביב התקיימו מפגשי היכרות עם מבקשי מקלט במספר ברים במטרה להפגיש את קהל המבלים עם מציאות חייהם של מבקשי המקלט בישראל.